הייתי עודני וכנראה עד יום מותי אני אהיה מפתח. אל תדאגו חברים, אפשר להיות מפתחים גם אחרי גיל 50. ואחת האהבות הגדולות שלי זה טסטים. לכתוב טסטים? באמת. חלק מזה אני גם אגע בהרצאה הזאת. Thank you. וזה passion שלי, זה תשוקה. וכשהאפליטוס ביקשו, סיפרו לי מה הם עושים, שזה ויז'ואל טסטינג, אז נדלקתי והצטרפתי אליהם, והיום אני ארכיטקט. ארכיטקט זה שם קוד לתוכניתן, שלא נעים לו להגיד את זה כי הוא כבר זקן מדי. אני ארכיטקט ואבנגליסט, נותן הרצאות וכאלה באפליטוס. אז מי שמעניין אותו ויז'ואל טסטינג, אתם אנשי בקאנד, אז למי אכפת. אבל אם בכל זאת, דברו איתי אחרי ההרצאה, ואנחנו לא מחפשים אף אחד ככה. טוב, ההרצאה הזאת עברה הרבה גלגולים בשמות, בערך ארבעה, ושיניתי אותה שוב, סורי, Four Pillars and a Base, The Nuts and Bolts of a Microservice Project. ההרצאה הולכת לדבר על הפרויקט שלי, ממש זה כאילו הפרויקט שלי ושל יותם שיושב פה לידי. זה בעצם איך בניתי את הפרויקט. הפרויקט הוא ה-Visual Grid. ממש, ממש, הארכיטקטורה פשוט לא רלוונטית. היא לא מעניינת, אבל זה בהחלט פרויקט Microservices. אז יהיה גם נגיעה לנושא של Microservices, אבל יותר חשוב מזה, אני חושב שהפילוסופיה, שזה Four Pillars and a Base, שהמצאתי אותה תוך כדי הבנייה של ההרצאה הזאת, היא משמעותית ומהותית, והיא מסמלת בשבילי משהו שחשוב לי ויקר לי, ואני מקווה להמשיך אותו, לא שאני אעבור חברה חס וחלילה, אבל לחברה הבאה. אז בואו נראה איך בנינו את הויז'ואל גריד. אבל לפני שאנחנו מדברים על איך בנינו אותו, בואו נדבר על הלמה. ובאמת יש פה four pillars, ובואו נתחיל על השני pillars הראשונים. ואני רוצה לדבר על הנושא הכי אהוב עליי, הנושא שמייצר הכי הרבה שיחות להוטות אחרי השיחות על וים מול אימקס, מול ויז'ואל סטודיו, זה שפות דינמיות מול שפות סטטיות. ותיאורטית אני אמור להיות פה בחברה טובה, כי כולנו אנשי ג'אווסקריפט, אז כולנו אנשי שפות דינמיות, אבל לצערי התפשט נגע בעולם שלנו, שנקרא טייפסקריפט. לא סתם. כמה מהחברים הטובים ביותר שלי משתמשים בטייפסקריפט. אבל אני רוצה לדבר על שפות דינמיות מול שפות סטטיות. במטותא, כי אני חושב שזה ייתן קצת טעם ללמה, לשניים מהפילרס שאני הולך לדבר עליהם. זו מלחמה כמובן בין ג'אווה, סי שרפ, סי פלוס פלוס, האסקל וכן הלאה, וכמובן טייפסקריפט, לבין השפות הדינמיות, פייתון, רובי, קלוז'ר וכמובן טייפסקריפט. אז מה אומרים אנשי השפות הסטטיות? מפחיד לפתח בשפות דינמיות. וזה נכון. אי אפשר לסמוך על הקוד, כי אין טייפ סייפטי. פשוט אי אפשר לסמוך עליו, קוראים אותו ולא יודעים. וקשה להבין אותו, כי אין דוקומנטציה לטייפים שהפונקציות או הקלאסים מחזירים ומקבלים. וזה לגמרי, לגמרי, לגמרי נכון. הדברים הבעייתיים האלה הם אכן נכונים. הם צודקים. אבל, המשפט האהוב עליי, דיינמיק טייפינג זה לא איזשהו חולשה שצריך להתגבר עליה, אלא יתרון שצריך לנצל. ואני אנסה להסביר. וקצת דיינמיק טייפינג is a weakness. It's not a weakness to overcome. Anyway, אני רוצה לדבר על הבת שלי. הבת שלי ואני נורא אוהבים באולינג. וכשאנחנו מגיעים לבאולינג, אז אנחנו מבקשים את הבמפרים למעלה, כי היא לא כזאת טובה בבמפרים, בבאולינג. אז היא באמת עושה את זה, וכל פעם בום, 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 ובסוף מצליחה לקלוע. ביום אחד הגענו, ולא היה אף, הבמפרים היו מקולקלים, היה רק לין אחד, והבמפרים היו מקולקלים, אמרתי לה, יאללה. ולהפתעתי, מה קרה? היא ממש נהייתה טובה. היא התחילה, בהתחלה כמובן נפלה לזה, אבל לאט לאט, בגלל הפחד, בגלל הצורך להיות זהירים, היא פגעה במטרה.
לא סטרייקים, כן? בטירוף, אבל פגעה במטרה. ובאמת, זו הטענה שלי. שפות דינמיות מכריחות אותך להיות יותר טוב. לא, אפשר לסמוך על הקוד? אוקיי. אתה חייב לכתוב טסטים. אם לא תכתוב טסטים בג'אבסקריפט, או ברובי, או בפייתון, הלך עליך, או עלייך. ולכן שפות דינמיות מכריחות אותך לכתוב טסטים. קשה להבין את הקוד? סבבה, תכתוב מודולים קטנים. שהם לא סליקאבלד. אם הם לא סליקאבלד, הכל בסדר. טייפסקריפט וחבריהם מכריחים, מאפשרים לא לכתוב טסטים לכאורה. זה לא באמת נכון, אבל יש את התחושה הזו שאם זה עבר קומפילציה, זה הכל בסדר, שזה שטות. וטייפסקריפט מאפשר לך להגדיל את הקוד בייס לקוד של מאות אלפי ועשרות אלפי ומיליוני שורות קוד, כי אפשר! וג'אבסקריפט לא. ג'אבסקריפט, אם נעשה את זה, הלך עלינו. אז זה שני הפילרס, זה שני עמודי התווך של הקוד של, של, של אפליטולס, או של חלק מהקוד של אפליטולס, זה טסטים ולוסלי קאפל סמול פקאג'ס. וזה נובע מהעובדה שאנחנו משתמשים בשפה דינמית, ספציפית ג'אבסקריפט. זה שני הפילרס, ואנחנו נדבר בהמשך על מה מימו קצת יותר בפירוט. שני הפילרס השניים, אין לי פשוט שום סיפור נורא מעניין בשביל מאחוריהם, אבל במידה מסוימת הם מהווים את הבסיס לשני אלה. זה לעבוד במונו ריפו, ולא בהמון המון ריפוים, וכל הפקג'ים נראים אותו דבר. אז עכשיו אנחנו נעבור אחד אחד על ארבעת הפילרס האלה, אבל לפני שנעבור, חשוב לי הבייס, זה בשבילך רותם. Frictionless Development. Frictionless Development אומר, היכולת שלנו לכתוב קוד בלי שיעצרו אותנו. יותם, לפני, הוא התחיל לעבוד עם המערכת הזאת, והוא אומר לי, תקשיב, אני מרים מייקרוסרוויס ועושה לו דיפלוי בשעה בערך, פחות. נורא קל לי, נורא קל לי לייצר איזשהו NPM package שמכיל איזושהי פונקציונליות. והיכולת והקלות הזאת זה בדיוק מה שרציתי להשיג בעבודה, ואנחנו תכף נראה איך. היכולת, מישהו אמר פה microservices, you're only going to write the business logic, אז במודל הזה אנחנו מתעסקים רק בקוד ולא בבירוקרטיה שמסביב לקוד, בעיקר. בואו נתחיל. נתחיל דווקא במונוריפו, זה בבסיס. מונוריפו זה קל. כל הקוד של הפרויקט שלנו הוא בגיט ריפוזיטורי אחד. הנה, קוראים לו מונו. לא, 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 אין לי הרבה דמיון. כל הפקג'ים פה, יש פה עוד כל מיני שטויות, אבל בגדול זה. ואם אני תיקח, זה הפולדר פקג'ס, הנה יש פה דוגמה, בדקתי היום בבוקר כמה פקג'ים יש. לפרויקט שיש פה כמה, חמישה, שישה, שבעה מייקרוסרוויסס, יש כבר 55 פקג'ים. אני מזכיר לכם, small packages loosely coupled. 55 פקג'ים בערך, לתוך מונוריפו אחד. למה? למה ריפו אחד? למה זה כזה חשוב? זוכרים הרבה פקג'ים קטנים? אם לא היה לנו מונו ריפו, אם היה לנו 55 git repositories, לא היינו יכולים לפתח. או היינו יכולים לפתח, אבל היינו מתבאסים. אם לא היה לנו מונו ריפו, אם היה לנו פקג' שהולך וגדל, והיינו אומרים, רגע, זה נראה לי פקג' נפרד, הפונקציה הזאת. לא צריכה להיכנס לאיזשהו אחד מהפקג'ים האלה. היינו בכל זאת דוחפים אותו לפקג', אין לנו זמן. מה עכשיו נייצר גיט ריפו וג'נקינס וכל השטויות האלה? לא, נדחוף את זה, יהיה בסדר. ואז אנחנו מייצרים פקג'ים של פח זבל. ומייקרו סרוויסים שהולכים ותופחים ונהיים מקרו סרוויסס. והיכולת הזאת לייצר הרבה, זה היתרון העיקרי של מונו ריפו. ולכן גם פריקשנלס דיברמנט. היכולת, בום, לייצר קוד, לקמפל, להריץ. אני, יש לי צורך להוסיף משהו לפונקשנל קומונס, זה הספריית כל מיני פונקציות קטנות כמו זיפ וכן הלאה. אין בעיה, אני הולך לפקאג' ההוא, הוא באותו ריפו, עושה את השינוי, ממשיך לעבוד. אני לא צריך להגיד, טוב, נו, מה, אני אכניס את זה לקומונס, ואני אעשה גיט פול וזה, ופול ריקווסט וכל השטויות האלה, לא. אני פשוט עושה את השינוי ובצע אותי.
יש לי זמן נראה לי. בואו נעשה את דמו. קצת מזל, נגיע עד דיפלו. לפרודקשן. שומעים? אוקיי. פקט שנקרא בשם החשוב הזה פו. עכשיו אני אצר את הפקט, אני רוצה שזה יהיה מייקרו סרוויס. אז אני אומר, תזכירו לי, NPM, image, true the amplitudes, ואני רוצה לייצר אפ. אפ זה שם נוראי למייקרו סרוויס. וואלה, אני מוסיף אותו ל-Visual Studio Code, והנה הקוד שלי פה. כל כולו, אבל בסדר, עשית, יצרת, יש לך ביג דיל, יש לך טמפלט, זה נכון, אבל אני יכול לעשות NPM install. NPM run build, מה ייצר לי run build, אנחנו נדבר על זה בהמשך, ייצר לי docker image. נו, בטח. אני זוכר עוד את הימים שהתעקשתי בווב קולאז' שהתעקשתי שהטסטים יעבדו גם בלי אינטרנט. Those were the days. ו-NPM test. יש כמה טסטים. עכשיו כל מה שנשאר לי זה להיכנס לפה, זה כאילו הכי פרש, ולהוסיף פה ראוט, זה אפליקציה אקספרס, להוסיף פה ראוט ולדחוף את הביזנס לאוטיק. בוא נעשה את זה. אז ככה מייצרים פקט, עכשיו כל מה שנשאר לי זה למלא את הפקט בתוכן, אנחנו נדבר על המבנה של פקט בהמשך. שומעים אותי טוב או שאני צריך להרים את ה... עדיף להרים. עדיף להרים, כן. אני ישר, אמרתי שם. זהו. זה לא לרנה. לרנה יש קשר ברור בין הפקג'ים. הרבה פעמים יש להם dependencies משותפים, יש להם version משותף. אני חייב להודות שאני אף פעם לא עבדתי ממש ממש חזק עם לרנה, אז אני אולי מדבר פה שטויות, אבל זה לא לרנה workspace. כל פקג' הוא לגמרי, לגמרי לא קשור לפקג' האח שלו. כלומר, פקאג' נכתבים בצורה שונה, בצורה נפרדת, מטוסטסים בצורה נפרדת ומפובלשים, או איזה נורא, בצורה נפרדת, אוקיי? כל אחד עצמאי לגמרי, אין common dependencies, ואין, מבחינתי, זה יכול להיות פקאג' של ג'אבה. אין לנו כאלה כרגע, אבל תיאורטית. Over my dead body, כמובן, אני רוצה. מה אם יש לי פיצ'ר ש... spans שני פקג'ים, אני צריך לפתח אותו ואני צריך שני פקג'ים, שני מייקרו סרוויסס או לחילופין מייקרו סרוויס ואיזושהי ספרייה, איזשהו לייברי שבניתי עם פקג' אחר. יש שתי אופציות, אופציה אחת נניח A תלוי ב-B, אופציה אחת אני משנה את B, עושה את כל השינויים, כותב את הטסטים כמובן ומפבלש, ואז אני הולך לפקג' A, CD, נקודה נקודה סלש A ועושה NPM update, NPM update מביא לי את הגרסה החדשה של B ומשתמש בה, הכל סבבה.
מה מבאס? שאם עכשיו טעיתי בבי, אני צריך לעשות את, את הריקוד הזה שוב ושוב ושוב. פאבליש, פאבליש, אבל לרוב זה אחלה. אם לא רוצים, אין בעיה, משתמשים ב-NPM link. מחברים את שתי הזה, מבצעים את השינויים בשניהם, ובסוף מפאבלישים את שני הפקג'ז, ואין שום בעיה. במילים אחרות, NPM זה הגשר בין כל הפקג'ים שלנו. יש לי המון המון פקג'ים, איך הם תלויים אחד בשני? NPM. אין לנו require נקודה נקודה סלש נקודה נקודה סלש A. חס וחלילה, אין תלות בין פקג'ים, אין source code. אני רוצה להשתמש בפקג' אחר, סבבה, A משתמש ב-B, סבבה. תוסיף לדיפנדנציז את שטרודל אפליטוד סלש B. עם הגרסה הנכונה. עם כובע כמובן, כדי שנוכל לקבל את כל הגרסאות העתידיות שלא שוברות אותנו. אבל NPM הוא הגשר בין שניהם. וזה נהדר. סמבר מייג'ור, מה עם סמבר מייג'ור? מה קורה אם יש לי פקאג' B, אני שובר את A, אני שובר את A. יש לי בעיה פה, כי אני לא יכול לעשות לפבלש את B, כי אני אשבור את A. אבל בשביל זה יש שינוי סמבר מייג'ור. אם אני משנה את המייג'ור ורז'ן של B, A לא יקבל את השינוי הזה, כי הוא לא מקבל את כל הגרסאות של B, הוא מקבל רק את הגרסאות סמבר מייג'ור שהוא משתמש בהן. ואז כש-A מוכן לקבל את B, מוכן לקבל את השינויים ששוברים אותו, הוא משדרג את המספר גרסה, ושלום על ישראל. אחרי שאמרתי את זה, אני אומר שלהפתעתי המאוד גדולה, לא הייתי כל כך מוכן לזה כשבניתי את המודל הזה, להפתעתי המאוד גדולה, כמעט לא עובדים בשני הפקג'ים בו זמנית. או שעובדים במייקרוסרוויס, או שעובדים באיזושהי ספרייה מסוימת. הרבה פעמים, כמעט לא עובדים בשני מייקרוסרוויס בו זמנית. איך יכול להיות, אם יש לי איזשהו פיצ'ר שצריך שני מייקרוסרוויסס, וזה קורה המון, זה הרעיון של מייקרוסרוויס, אז אין בעיה, עובדים על מייקרוסרוויס A, מסיימים לעבוד עליו, עושים פאבליש, עושים דיפלוי לפרודקשן, ואז עובדים על מייקרוסרוויס B, ועושים את השינוי. אנחנו עושים דיפלוי, אבל זה כולם עושים כבר, זה 5 פעמים ביום, 6 פעמים ביום, אנחנו לא מאוד מאוד מתרגשים מדיפלוי, ולמה אנחנו תכף נראה בהמשך. אחד הדברים שהצילו אותי מהיכולת הזאת לעבוד בכמה זה Visual Studio Code Workspaces. מכירים? מי משתמש פה Visual Studio Code? יש לו פיצ'ר מדהים שנקרא Workspaces. זה היכולת בתוך אותו outline להכניס המון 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 פקג'ים. כל פקג' הוא עצמאי והוא מתייחד, ה-ESLint עצמאי והכל הכל נהיה עצמאי, ממש אני יכול לעבוד אליו כמו פקג'ים, וזה מאפשר לי באמת לעבוד על לוגלי ועל גוגל פאפסאפ טסט קיט ועל דום סנאפשוט או מה שזה לא יהיה במקביל ככל אחד בוורקספייס פולדר שלו. אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל זה באמת אחד הפיצ'רים שמאפשרים עבודה במונוריפו. אז מונוריפו, קל נורא לעבור בין עבודה עם פקאג' אחד לשני, קל נורא לתחזק הרבה מאוד פקאג'ים, קל נורא להפריד שני פקג'ים, יש לי פקג' שמתחיל להיות גדול מדי וקוד גדול זה לא טוב, מפרידים, עושים ספליט. פקג'ים נוטים להיות קטנים בגלל זה, ונורא כיף לבנות common packages ששימושיים להרבה מאוד תוכניתנים. החסרונות הוא שהם, דיברתי בשפחי NPM link, אבל חר הפיצ'ר עובד, ו-CI הוא בעיה, CI הוא בעיה קשה, נדבר על זה. וכל הפיצ'רים האלה מאפשרים לי פרקשנלס דיבלופמנט, מאפשרים לי לקודד, מאפשרים לנו לקודד בלי להתעסק בשטויות. כמעט, תמיד. בואו נדבר על יוניפורם פקג'ס. מי פה בא מתרבות רוסית? מי כתב את זה? כמה ושלום. לא, קרוב. אנה קרנינה, יפה מאוד. כל המשפחות המאושרות הן זהות, כל משפחה לא מאושרת שונה, לא מאושרת בצורתה שלה. אנה קרנינה טולסטוי. זה נכון גם לפקג'ים. בגלל זה אנחנו משתדלים שכל הפקג'ים שלנו יהיו זהים. הם זהים בדרך שבה אנחנו בונים אותם, מטסטסטים אותם ומפובלשים אותם. הם די דומים בדרך שבה, בפולדר סטרקצ'ר שלהם.
אופציונלי, אבל בגדול זה נכון, כי הם נובעים מאותו טמפלט. בוא נדבר על הבילד, שזה היה חשוב. מה זה, קודם כל, מה זה פקאג'? פקאג' זה קוד שיכול לייצר ארטיפקטים. הארטיפקטים משמשים או פקאג'ים אחרים, או פרודקשן. בוא נראה דוגמאות. לדוגמה, ספרייה, פקאג' שהוא ליבררי פקאג'. זה, הארטיפקט שלו זה NBM פקאג' שמשמש פקאג'ים אחרים. Functional Commons, HTTP Commons, Google PubSub Test Kit, וכן הלאה וכן הלאה. ו-Microservice Package זה איזה ארטיפקטים יש לו? כן, יש לו NBM Package בריפוזיטורי. יש לו, אבל אחד הארטיפקטים שהוא מייצר זה Docker Image. מי ישתמש בדוקר אימג' הזה? Production. ואוסף Configuration Values שגם משמשים בפרודקשן. אז יש לו שלושה ארטיפקטים שהוא מייצר. בעתיד אולי נייצר ארטיפקטים שהם לא NPM'ים, Java, Python וכן הלאה, זה יהיה אותו רעיון, כרגע אנחנו לא רואים צורך עם זה. והבילד של כולם הוא זהה. דבר ראשון, NPM install, או NPM CI, מתקין את כל ה-dependencies. NPM update, מעדכן את כל ה-dependencies כדי לקבל את הגרסאות הכי חדשות של כל מיני dependencies. אנחנו כל הזמן עושים NPM update. כמעט אין אצלנו לוק לגרסאות. NPM run build, לבנות את הארטיפקט. במקרה של לייבו, טוב, זה כמובן אופציונלי מי שלא משתמש ב-TypeScript, אבל למייקרוסרוויס מה הוא בעוד בונה? הוא בונה את הדוקר אימג'. טסט, מריץ כל הטסטים. הרול אוף תאם שלנו שטסטים צריכים לקחת בערך 2-3 דקות, גג, בדרך כלל לוקחים כמה עשרות שניות. פאבליש ודיפלוי. כמובן הדיפלוי לא בהכרח מיידי, אבל כל החברה האלה כן. עכשיו מה קורה אם יש לי מייקרו סרוויס פקאג', איך NPM פאבליש מייצר את הדוקר אימג' הזה? הוא משתמש בפוסט פאבליש. נראה דוגמה. מ-Library Package, הביד לא עושה כלום, כי JavaScript. וטסט מריץ ESLint, כי JavaScript. ומריץ טסט נקודה עם מוקה פארלל. מוקה פארלל מריץ לנו את כל הטסטים, את ה-Unit, Integration ו-End-to-End בפארללית. זה קנאת ג'סט. כשמקבלים את זה בחינם, אז רצתי לחפש ספרייה, וכן, יש מוקה פארלל ג'סט. מתוקה ומדהימה ופשוט עובדת, מאוד מומלץ. זה יוצא לנו בחצי את זמני הטסט. מייקרו סרוויס, טסט, נראה אותו דבר. הבילד מריץ בילד נקודתיים דוקר, מה שבילד נקודתיים דוקר עושה, זה עושה בונה את האימג'. פוסט פאבליש, מריץ את פאבליש נקודתיים דוקר, שמפבליש את הדוקר אימג', לפי מספר הגרסה של ה-NPM. כלומר, מספר הגרסה של ה-NPM הוא גם מספר הגרסה של ה-NPM. ודיפלוי, בטיפשותי, אנחנו נדבר על זה בהמשך, בניתי כלי דיפלוי. היום הייתי עושה את זה אחרת. זה כן, זה מבין יותר, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך, כשנגיע קצת ל-CICD. אוקיי, אז מה היתרונות ב-Uniform Packages? מפתחים יכולים פשוט לשבת ולפתח. בלי הרבה בלגן. לא רק זה, הם יכולים להבין את הפקאג'ים שהם מגיעים אליהם בצורה מאוד מאוד פשוטה. זה נורא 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 חשוב. ל-disadvantages, אני חייב להודות שאין הרבה, אבל הייתי חייב לכתוב משהו. אז זה פעמים קצת לנסות להכניס ריבוע לתוך משהו, אתם מכירים למי שיש ילדים בני שנתיים? What the fuck? זה לא כזה, זה מסופר. שוב, frictionless development, נורא חשוב לי. אבל לא, הפקאג' הוא לא רק יוניפורמי, יש לי גם הקאפמן יש לי. פולדר סטרקצ'ר, הפולדר סטרקצ'ר הוא זהה. הפולדר סטרקצ'ר הוא זהה. אני, כן, עשר דקות זה סבבה. סורס סטרקצ'ר הוא זהה. SRC מכיל את כל הסורס של זה, אין לנו אינדקס נוד.js ברות. סקריפט, זה כל מיני סקריפטים, תכף נדבר על מה ההבדל ביניהם. והפקט ג'ייסון פשוט עושה whitelist, הוא עושה רק לסורס וסקריפטס, הוא עושה רק להם whitelist, אז אין לי כל מיני קבצים שאני לא מחפש אותם
באנדר בקשר. מייקרוסרוויסס, מייקרוסרוויסס מעניין, הסורס, נקודת כניסה, הוא פשוט אקספרס אפליקיישן, אנחנו עוברים לפאסטיפיי עכשיו, אז זה יהיה פאסטיפיי אפליקיישן. האנטרי פוינט זה קריאייט אפ שמחזיר אקספרס אפליקיישן. הרן עושה קריאייט אפ, קורא לזה, ומעביר לו את כל הקונפיגורציות, את כל ערכי הקונפיגורציה שהוא מקבל מ-environment variables. כלומר, הרן הוא ראפר מאוד פשוט מהסביב לאנטרי פוינט, והדוקר פייל מריץ את הרן. למה זה חשוב? אנחנו נראה באינטגרשן טסט שאני לא צריך להתעסק ברן, אני יכול להתעסק רק באנטרי פוינט הזה, להעביר לו את כל הקונפיגוריישן ואליוז, להרים אותו בשנייה, ואפילו בפחות, בעשרות מילי שניות, ולהריץ עליו HTTP. ויש לי כמובן support files, ES, אנחנו משתמשים חזקים מאוד ב-ESLint וב-Pretier, Pretier, לגמרי, מפסיק את כל הדיוני בולשיט. על white space וכל השטויות האלה, והופך את הקוד שלכם נורא נורא ארוך מאיזושהי סיבה לברורה. מי שמכיר פריטייר, פתאום קוד שהיה ככה, פתאום הוא ככה. לא שלם עם כל ההחלטות שלו, אני חייב להודות, אבל היי, מישהו החליט בשבילי זה תמיד. ויש לי טסט פולדר. אין פקאג' בלי טסטים. טוב, כתבנו את המייקרוסרוויס, אני לא רוצה להיכנס לזה, גם אין לי המון בנה, בואו נדבר על טסטים, זה הנושא הכי חשוב. כלל מספר אחד אצלי בצוות, אני מקווה מאוד שהצוות שלי יותר גם ימשיך את זה, לעולם, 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 אף פעם, לעולם, לא להריץ את הקוד. חוץ מאשר בטסט. למזלי, אנחנו פה בעולם הבקאנד, אז זה אפשרי, בעולם הפרונט-אנד לא כל כך, אבל בעולם הבקאנד זה לגמרי אפשרי. הפעם הראשונה שהרצתי את הקוד והדגמתי אותו, היה בפרודקשן. אין לי שום יכולת, אף לא עולה מייקרוסרוויס אחד, יש לי, אם אני ממש כותב על זה, אבל אין לי שום יכולת להריץ את המייקרוסרוויס לבד. או את אוסף מייקרוסרוויסס כדי להדגים למישהו לוקלית. אני יכול לבנות מערכת כזאת, אבל מה מערכת כזאת תאפשר לי? היא תאפשר לי חס וחלילה לבדוק את המערכת בלי לכתוב טסט. וזה נורא. היכולת הזאת לבדוק מערכת בלי לבדוק טסט היא באוחרי כל צוות טוב. לא חייבים לכתוב טסטים. אף אחד לא מכריח תוכניתן בצוות שלי, אנחנו שניים, כן, לא משנה, לכתוב טסטים. אתה רוצה לכתוב את הקוד ולעשות לו דיפלוי לפרודקשן? לך על זה. אוקיי? סמייל. אחרת, כתוב טסט. אין לך ברירה. אין לי לתוכניתם או תוכניתנית אצלנו ברירה. אלא לכתוב טסט. וזה פשוט מפתיע בצורה לא תאמן. הכל מטוסטס. זה הסייפטינטס שדיברנו עליהם. אם אין סייפטינטס, אם אין QA, אם אין טסטים ידניים, אין ברירה אלא לכתוב טסטים. Testing is the epitome of frictionless development. נורא התלהבתי מזה. ומי שלא יודע, epitome זה a person or thing that is a perfect example of a particular quality or type. בקיצור, מבחינתי frictionless development, זאת הסיבה שיש frictionless development באמת זה טסטינג. הסיבה שהוולוסיטי שלנו לא הולך ויורד, אלא נשאר פחות או יותר קבוע, זה כי הכל מטוסטס, קריטי, מה שהוא אמר. וזאת הסיבה העיקרית שאנחנו לא חייבים טייפסקריפט. כי ממילא הכל מטוסטס. טעיתי באיזשהו... אני גיליתי, אני זוכר לפני איזה חצי שנה, גיליתי שמשהו שהיה אמור להיות נומרי, עבר כסטרינג, דרך ה-environment variable, אבל הכל עבר. אתם יודעים, סטרינג פלוס ארבע, ואני חייב להודות שמבערך שנת 2000 אין לי כבר מושג איך לכתוב פרויקט גדול בלי לכתוב לטסט. אבל בואו נפסיק, בואו נראה איך אנחנו כותבים את הטסט. יש לנו שלוש רמות של טסטינג, יוניט, אינטגרשן ואנד טו אנד, יש לנו ארבע, בי, סמול אנד טו אנד וביג.
בוא נתחיל ביוניט. יוניט טסטינג, הפונקציות הן לרוב אלגוריתמיות, פשוטות. אינפוט, אלגוריתם, אאוטפוט, קצת IO זה בסדר, אנחנו לא עד כדי כך זה, אבל בגדול אין להם IO. אנחנו גם לא, אני לא נוטה לכתוב קלאסים, אני נוטה לכתוב פשוט פונקציות. בדרך כלל הם סטייטלס, אבל אם יש להם קצת סטייט לא קורה כלום. ובדרך כלל לא צריך מוקינג, ואם יש איזה מוקון קטן, זה גם בסדר. אין לנו הרבה מהטסטים האלה, אנחנו לא חסידי הרבה יוניט. הנה דוגמה, אנחנו משתמשים במוקה, יש לי פונקציה שנקראת is blank image, אנחנו visual testing. אז הנה הקריאה ל-is blank image, אני מייצר image, קורא אותו מדיסק, ואז מוודא שה-is blank image הוא באמת תחום. זו דוגמה לדברים שאנחנו יכולים לטסט עם יוניט טסטים. Integration tests, בודק את כל המייקרוסרוויס. וכשאני אומר כל המייקרוסרוויס, תזכרו, זה מייקרוסרוויס, הוא לא עושה הרבה, אז אין בעיה לבדוק את כולו. כשהוא קצת יותר מדי גדול, אין לי בעיה לבדוק חלקים ממנו גם באינטגרשנס. אם צריך איזשהו דאטאבייס או רדיס או מה שזה לא יהיה, no problem. דוקר שינה לנו את החיים. עושים דוקר קומפוז, מעלים את רדיס, מעלים את פוסטגרס, ומטסטסים איתו. אם זה יהיה איטי מדי, לי אין בעיה, אבל אם לצוות החדש זה יהיה איטי מדי, אז עושים מוקינג, אין בעיה. לשכבה פעולת הטס. יש לנו המון טסטים כאלה. והנה, אני מריץ את האפליקציה. Const app שווה ריקוואר, אתם זוכרים שהאפליקציה היא פשוט express application. אני קורא לה, ומעביר לה את הפרמטרים, את הקונפיגורציה, עושה listen כדי שהיא תקשיב, מקבל את הסרבר, באפטר אני סוגר אותו, ואז בטסט עצמו, אני פשוט עושה HTTP ובודק את התוצאה שחוזרת. ככה נראים רוב האינטגריישן טסט שלנו. אם המייקרוסרוויס קורא מקיו, אז אותו דבר, מכניסים לקיו ובודקים מה התוצאה. והנה הדוקר קומפוז, אם אני צריך רדיס, אז אני פשוט שם את הרדיס. לא מסובך. End-to-end tests, לכל מייקרוסרוויס יש end-to-end tests, השם לא ממש ממש טוב, כי זה לא end-to-end. בודק רק מייקרוסרוויס אחד, הוא מאוד מינימלי, יש מעט מאוד, מה שהוא עושה הוא מוודא שהדוקר אימג' עצמו בסדר. כי עד עכשיו לא בדקתי את הדוקר אימג', בדקתי רק את האנטרי פוינט הכללי, לא בדקתי את האנטרי פוינט של הדוקר אימג', פה הוא ממש בודק את הדוקר אימג', מעט מאוד קבצים. האמונה שלי היא שזה ככה צריך לראות הטסט פירמיד, כמובן זה כבר לא פירמידה. אז אני קורא לזה The Diamond of Testing. מי שמכיר את קנט דוד, הוא קורא לזה The Trophy of Testing, כי הוא שם פה ESLint וכאלה וטייפסקריפט. ואיך אני יודע שכתבתי מספיק טסטים? אני קורא לזה השייקומיטר, אני מחבר מכשיר שבודק אם אני רועד. אם אני רועד לפני דיפלוימנט, לא כתבתי מספיק טסטים. זה הקאברג' שלי, אני לא כך מאמין בקאברג', אז אני די מאמין בשייקומיטר. לפני חודש לא הקשבתי לשייקומיטר, קיבלתי אימייל מאוטודסק, אני ממש מצטער, אין לקוחות. ויש לנו פקאג' מיוחד שנקרא end-to-end. הוא פקאג' מיוחד, כל מה שהוא זה טסט. זה טסט שמרים את כל המייקרוסרוויסס שלנו, אין לנו הרבה, שישה, שבעה. בקוברנטיס, משתמש באותם כלי דיפלוימנט שאנחנו משתמשים בהם בפרודקשן ובודק, עושה הפי פאט לאיזה שניים שלוש הפי פאט, זה סביר עניין. זה מאוד חשוב, אנחנו לא מריצים את זה כל הזמן. לרוב השינויים הם קטנים, אנחנו כל הזמן עושים שינוי דיפלוי, עושים שינוי דיפלוי. כשיש לך המון המון שינויים קטנים, אתה לא, אין, הפחד לא קיים. פעמים השינויים הם מספיק גדולים כדי להגיד, אוקיי, בואו נבדוק את זה באינטרנט פקאג' ואנחנו loosely coupled small packages, דיברנו מספיק על זה, אני לא רוצה להיכנס. הכל נורא קטן, הכל נורא מובן, בלה בלה בלה. CICD. פה אנחנו לא מאוד טובים. Nothing's perfect. יש לנו מיני CI שנקרא BTP, Build Test Publish, per package. כלומר, אם אני בונה package, אני מריץ BTP, Enter, במכונה שלי. לא טוב. והוא מריץ CI, Update, Run, Build, Test. שאני בטוח שעשיתי את כל התהליך הזה. זה לוקח שוב שתי דקות, לא קרה אסון, אבל זה לא הדרך שבה צריכים לקרות.
עם קצת מזל בקיץ יראו אינטרן ויסגור לנו את הפינה הזאת. לא קל לבנות CI למונו ריפו, זאת הסיבה שלא בנינו אותה עד עכשיו. זה החיסרון הגדול של מונו ריפו. CD לעומת זאת, deployment, זה כל כך טריוויאלי, קוברנטיס פשוט עושה את זה לטריוויאלי. הצלחתי לדפוק גם את זה ועשיתי over engineering ובניתי כלי שעושה deploy מעל קוברנטיס. מיותר לגמרי. הקבצי YAML, פולדר עם קבצי YAML, זה כל כך מספיק שזה חבל הזמן, אבל עשיתי לזה over engineering, סליחה אני צעיר, אבל סבבה. זה מה שאנחנו משתמשים, כל פעם שאנחנו עושים שינוי בפקאג' עושים את השינוי דיפלוי, עושים את השינוי דיפלוי, לא מתרגשים מזה במיוחד. למה? כי יש טסטים. אנחנו לא מפחדים. שייק קומיטר. בקיצור, אם אתם עושים דיפלוימנט, פשוט תשתמשו בקוברנטיס. זהו, בקיצור, רגע, עוד לא. בקיצור. תזכרו, טסטים חשוב. פקג'ים קטנים שאפשר להבין אותם ושלא מחוברים יותר מדי חזק. הכל נמצא בתוך מונוריפו וכדי שאפשר יהיה להתמודד עם הכל, כל הפקג'ים נראים פחות או יותר אותו דבר. זה יאפשר לכם לנסוע מהר, זה אמור להיות סקייטבורד. לפי הצחוק, אני חושב שלא לגמרי זה היה ברור. עם frictionless development. ובאמת, אני חושב שזה די הוכיח את עצמו. ואני משאיר אתכם עם שלושה דברים. You ain't gonna need it, אין לזה שום קשר להרצאה, אבל בכל זאת, תכתבו רק מה שצריך. Small is beautiful, פקג'ים קטנים שנורא קל להבין אותם, מייקרוסרוויסים קטנים שנורא קל להבין אותם, וממעל הכל, keep it simple stupid. תודה רבה.